שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, אתכם שוב יגאל מיגאל סמטויז וסיגל ברט תעתי. שלוש פעמים בשנה אנחנו הולכים לתערוכות המגניבות האלה, והתערוכה של לקראת חנוכה היא נחשבת לתערוכה הכי שווה שיש, עם כל החידושים וכל הצעצועים החדשים, ואנחנו בתערוכת הצעצועים לקראת חנוכה 2018 הגענו למוקד הראשון, ואנחנו הולכים לעבור פה על כל הדברים המגניבים שמצפים לנו אחורה. אז חברים, בואו ניכנס פנימה. אז את היום שלנו אנחנו מתחילים בנסיך הקטן, ויש פה גם הפעם המון דברים חמודים. אז יאללה. אלן, אז נתחיל במטוסי על. סוף סוף עונה 3 מגיעה אלינו. כשהרעיון של עונה 3 זה למעשה צוותי משימה. יש דמויות חדשות שמצטרפות לדמויות הוותיקות בצוותים שונים. כשהרעיון הוא יותר דמויות, יותר אקשן ויותר פאן. בין הדמויות החדשות שלנו נמצאו את אסטרו, שזה אח של אסטרה באופן לא מפתיע. Okay. יש את ג'ט השוטר, ג'ט הבנאי, דוני הבנאי, ועוד דמויות חדשות של קים וסקופ. אליהם בהמשך הצטרפו עוד דמויות ועוד חברים חדשים. יש כמובן את המוצרים הרגילים של העונות הקודמות, שכל הדמויות ממשיכות, אף אחת מהן לא פורשת מהסדרה. במסגרת המוצרים החדשים המגניבים שיש לנו, אז יש לנו את דסטיני, שהיא חד קרן, היא אחות של פלאפי וקסי, הכלב והחתול. חד קרן, היא הולכת עם קשקשת בזנב, משמיעה קולות, הרצועה שלה מהבהבת, אז היא מצטרפת לאחיות שלה, ויש את לונה. לונה. אני גם חייב לציין ששמתי לב שיש הרבה הרבה דברים שהתחלתם לעשות בעברית, שלדעתי זה אחלה תוספת. צעצועים שתורגמו לעברית. לגמרי. לונה למשל, חד קרן מהאגדות, כמו שאנחנו אוהבים לקרוא לה, היא למעשה חד קרן שמספרת שלושה סיפורים לפני השינה לילד, כל סיפור בערך באורך של 3 דקות. היא מספרת 3 סיפורים, כל סיפור בערך 3 דקות, רפונזל, סינדרלה ובת הים הקטנה, כמובן בעברית, האריזה בעברית, מוצר מאוד גדול, היא מאוד נעימה, מאוד פרוותית, מאוד כיף גם סתם ללטף אותה לפני השינה. אני חושב שמצא חברה חדשה. יש לנו מוצר חדש ומגניב בשם זום קיוב. הזום קיוב היא למעשה קוביית משחק שמכילה 6 משחקים, אפשר לראות כאן את המשחקים. מה שיפה בזה שיש פה משחקים למתחילים, למתקדמים, יש פה משחק לבד עם חברים עד 6 משתתפים, משחק זיכרון, כשהרעיון הוא שהקוביה בעצם מנחה אותך מה לעשות, כולה בעברית, וכן, עזור אם אני קודם מפעיל אותה. זה התפריט בעצם. זה התפריט. באמצעות לחיצה על כל אחד ואחד מהצבעים, זה מכניס לנו למשחק. בואו נבדוק רגע משחק בזוג. אז הנה, אני מעביר רגע את המיקרופון אליך. משחק בזוג. ללחוץ על אור ולמסור לי את הקוביה כשהוא אומר. תעביר לי. מגניב. וזה עד 6 משתתפים, נכון? 6 משתתפים, כשכמובן הקצב הולך ומתגבר. זה מגניב כי אתה לא רואה את כל התמונה ישר, צריך להתחיל לסובב את הקוביה ולחפש. היות ואני כנראה יפסיד בכל מקרה, אני אפסול את עצמי. הצילה אותך. מגניב, ממש מגניב. יפה, הוא מנחה אותך, הוא אומר מה? נחמד. נחמד מאוד, אני חושב שזה אחלה רעיון. מעבר למנחה אותך, הקוביה גם בעצם במשחקים של השחקן הבודד, היא גם סופרת לך את כמות ההצלחות, כמה נקודות עשית. הכל בעברית, הכל מאוד מאוד ידידותי. כיף גדול, אני מאוד מאמין במוצר הזה.
ויש לנו פה את חבורת הפלוצונים שכנראה כשמע קני. בואי סיגל, תעזרי לנו, תמשכי לה באצבע. עוד פעם. 10 פלוצים שונים לכל אחת, נכון? כן, אז יש סך הכל 4 דמויות. יש את רנדי המשחרר, ונדי פלוץ, פלוצי מקס ופליפ המפליץ. כולם באופן לא מפתיע מפליצים בצורות שונות. הקטע המגניב הוא שיש להם גם טיימר, שעכשיו אני אלחץ עליו. אפשר עכשיו להניח את זה אצל מישהו ככה מתחת לכיסא. לגמרי. למורה. ובזמנו החופשי. איזה מערוקים ה... לא משנה. שכל פעם הוא כנראה באופן רנדומלי יבחר פלוץ אחר. מוצר מדליק, מוצר כיפי, הוא נראה פנטסטי על המדף. וכנראה שיהיו עוד דמויות בהמשך. אוקיי, שימשיכו להפליץ בכיף. וראינו שהג'וקר הגיע. הג'וקר הגיע לסדרת הסטרצ'ים הנמתחים שלנו. לדעתי, אחת הדמויות היפות בסדרה, אם לא היפה שבהם. גם נמתח, כמו החברים שלו, 68 סנטימטר. מוצר כיפי, מגניב. והדבר החדש האחרון שיש לנו, זה למעשה הסדרה הזאת של מוצרי עץ של דיסני לפעוטות, מגיל 12 חודשים, 18 חודשים. ליין מוצרים מגניב, עץ מאוד איכותי, מיערות מטופלים שמגודלים במיוחד לטובת הדברים האלה. מגוון רחב של מוצרים שרק עוד ילך ויגדל. הכל ממותג דיסני. כשהפייבוריט שלי פה ב... בליין, זה הבית הזה, שזה בית הפעילות שהוא משלב גם מתאם צורה קלאסי, שיש בו את הצורות הרגילות, המשולש, המשושה, וגם הדמויות של דיסני שצריכות להיכנס לחורים הספציפיים שלהם, יחד עם החרוזים פה למעלה. מגניב. זה המוצרים החדשים שלנו. המון, המון תודה. הנה, אתה כוכב.